הבית שלנו באמת מקום מושלם, שולחנות הארוכים שצופים אל הנוף, חגים, חופשים, שבתות משפחתיות. שבוע אחרי פסח, ליאו היה בקומה למטה. בשבועות הראשונים הוא ישן בבית, בממד, ואז הוא שומע שריקה, שמיד הוא מזהה אותה כטיל שאף לכיוונו. מספיק לסגור את הדלת. בעצם הטיל פוגע בבית למעלה. היה איזשהו רגע שהפכתי את הטלפון, שאני באה להגיד לו, היי, אני בלימוד אם אני אחזור, ואני שומעת אותו מתנשף, אני בסדר, אני בסדר. מה קרה? ואז הוא אומר לי, נפל טיל על הבית, אני בסדר, אני חייב לנתק. חצי שעה אחרי זה הוא עלה לשמירה. הייתי בהכרת תודה על זה שהוא ניצל. את מבינה שיכלת לאבד אותו, אז את רוצה להרגיש אותו. עכשיו אני מבינה את מה שאומרים צער השכינה על חורבן הבית. זה צער על חורבן של הבית שלך, שבנית, שאהבת. אז הילדים, אז היא רצתה איזו בובה מסוימת, כל מיני משחקים, שעוד ממש בהתחלה הוא הצליח להביא באמת כדי שיהיה איתה משהו של ככה שמזכיר להם את הבית. אני מהשמיני לאוקטובר לא הייתי בבית. זה יהיה גדול עליי להכיל את המראות באופן כללי, של המושב שאני כל כך אוהבת ושל הבית. ואיזשהו מנגנון הדחקה שאומר לי, תמשיכי בבועה שלך היפה, לראות תמונות זה לא כמו לראות את זה. אחרי הפגיעה הראשונה, ככה החלטתי שהחיים, אנחנו לא יודעים כמה ארוכים הם וצריך לנצל אותם, ואמרתי, יאללה, מונח לנופש בנות. ואז ממש כשאנחנו יוצאים, מתקשר אליי מנהל מחלקת רווחה. הוא אומר לי, וואי, נטלי, אני נורא מצטער שקרה שוב, אם אתם צריכים משהו, על מה אתה מדבר? אז זהו, פעם שנייה זה עובר, זה מחליק בגרון. בזבזתם עוד נונטט עלינו. אני נורא התאכזבתי מהחיזבאללה, הסרטון שלנו לא היה מושקע בכלל. מאוד רחוק, מאוד מאוד מטושטש, נכזבו. באופן אירוני, ממש שבוע לפני הפגיעה, אז אמרתי, זהו, חוזרים הביתה, לא משנה, נחיה ברקע יהיה מה שיהיה, אבל אנחנו נחיה בבית. ושבוע אחר כך קיבלתי את ה... מישהו יחליט אחרת. אני בן אדם מאוד דווקאי, אז כן. אנחנו רוצים לחזור לשתולה.